אני מרגיש שזה גם על הגוף שלי, למרות שאני מאוד אוהב ללכת. אבל זהו, יש לנו איזה 8 קילומטרים היום, אנחנו צריכים להתכונן לזה נפשית. אז ככה, קצת הליכה מנהלתית והגענו לכניסה לעמק צורים. בעצם מה שנעשה היום, נעשה חלק משביל ירושלים. שביל ירושלים זה שביל, שביל ארוך. זה לא עובד הדבר הזה? עובד. לא שומעים? יותר טוב? אז ככה, אנחנו היום עושים קטע משביל ירושלים. שביל ירושלים זה שביל ארוך יחסית שנחנך כהשתמה לשביל ישראל. כידוע, שביל ישראל לא עובר בירושלים, מגיע הכי קרוב באזור הסטף, אין חינדק. משם שביל ירושלים מתחיל, הוא די ארוך. השביל הוא מסתובב בכל השכונות החשובות או אתרים החשובים בירושלים, והוא עובר גם כאן. החלק שאנחנו מתחילים פה נקרא עמק צורים, שזה העמק שבעצם אנחנו רואים אותו פה מאחורינו, אנחנו נרד אליו. ועמק צורים בעצם זה ההתחלה או יובל של נחל קדרון. נחל קדרון הוא נחל משמעותי, הוא מנקז גם את הר הצופים, את הר הזיתים, הוא בעצם מנקז את כל הצד המזרחי של ירושלים. קו פרשת המים, כולם מכירים אולי את רחוב קינג ג'ורג' בירושלים, נכון? טיפה אחת שיורד בקינג ג'ורג' או שהיא תגיע לנחל סורק או שהיא תגיע לקדרון ומשם ים המלח. נחל קדרון הוא גם נחל משמעותי בעולם התנכי או בעולם ההיסטורי של ירושלים. אנחנו ממש בהתחלה שלו, ממש הטיפה שיורדת כאן היא תגיע לנחל קדרון. אז עמק צורים זה חלק מנחל קדרון. בהמשך אנחנו נטייל ממש באפיק היותר משמעותי שלו. מי שיום אחד יעשה טיול עד ים המלח 38 קילומטר, הוא בסוף ישפך. יש איזה שלב שהוא מתחיל להיות מזוהם. אז מתחיל להיות מזוהם, זה אחד הנחלים המזוהמים בארץ. אז בעצם עמק צורים זה חלק מנחל קדרון. ולא מזמן, שנות 2000, הכריזו על האזור הזה כפארק לאומי בשביל לשמר חלק מהניחוח הטבעי של האזור, הניחוח התנכי, שאומת הנקרא את זה אולי מהתנך, שרשום, שכתוב במקרא שאבשלום בורח, אבשלום, דוד בורח מפני אבשלום במלא הזיתים. כלומר, היו כאן זיתים, זיתים קדמוניים, והיה כאן רצון לשמר את הנוף התנכי של הארץ הזו, של ירושלים. כי באמת אין כמו תורת ארץ ישראל, ובאמת בשביל להבין כאן את הסיפורים התנכיים, להבין, צריך גם לראות את הנוף הטבעי. עכשיו ידוע שהכל כאן בנוי, יש כאן מלא כפרים ערביים, והתיישבות, והתיישבות יהודית, והאוניברסיטה וכו', ויש כאן פיסת קרקע שהיא שמורת טבע, מוכרזת, שיש בה באמת עצי זית עתיקים, יש כאן אלה אטלנטית שמשמרת את כנראה יער שהיה כאן, יער ספר שהיה באזור הזה. ככה צמחייה הטבעית של ארץ ישראל. זה לגבי העמק. בהמשך אנחנו נוכל לראות כאן את הבניין כאן, איפה שהמכוניות יוצאות. המקום הזה נקרא האוניברסיטה המורמונית. המורמונים הם זרם בנצרות שמאמינים, היום אין מה לעשות, יהיה גם צריך לדבר על נצרות כי זה חלק מה שנראה, בקצרה. הם מאמינים שאותו איש ישו, אחרי שהוא עבר כאן, הסתובב כאן בארץ, הוא נחת בארצות הברית, ושם הוא התגלה שוב. זה סיפור, המרכז שלהם במדינת יוטה, בארצות הברית, ובארץ הם פתחו מעין שלוחה. כל תלמיד מורמוני ביוטה יגיע לסמסטר ללימודים על המזרח הקרוב, כאן באוניברסיטה הזו. האוניברסיטה נתקלה קצת בקשיים שבנו אותה, פחדו ממיסיון, פחדו מכל מיני סיפורים נוצריים שיגיעו לפה, והחוק אומר כך: מי שאזרח ישראלי לא יכול ללמוד שם. כלומר, הם יביאו רק סטודנטים מחו"ל, מיוטה, יעשו כאן סמסטר ויחזרו. זה קצת מזכיר את המרכז הבאי בחיפה, שאתה לא יכול להתקבל אם אתה ישראלי, רק אם אתה בהאי מאיפשהו. אז זה האוניברסיטה המורמונית, זה בניין באמת קסום, בניין מרשים ביותר, יש שם ספרייה, יש שם את העוגב הגדול בארץ, באמת מקום מאוד מרשים, יש שם גם נוף, באמת אחד המרשימים בעולם, הנוף להר הבית, אני לעתים אומר שזה הנוף היפה ביותר בעולם. אז ככה, אנחנו דיברנו על האוניברסיטה המורמונית, אנחנו עוד כמה רגעים נתחיל לרדת בעמק צורים. יש לי כאן צילום אורגינלי, סתם, זה לא באמת אורגינלי, של עולי הרגל כנראה בשלושת הרגלים, והציור הסכמטי הזה באמת מראה את א' את הנוף, את עצי הזית הגדולים,
אנשים שמגיעים לבקר בירושלים, ממש כמו ביום ירושלים, אז הגיעו כנראה בשלושת הרגלים, והיום אנחנו ב... או, תודה. הצילום כנראה... תמיד אומרים שיום ירושלים, יום עצמו זה החיבור בין פסח לשבועות. נכון, נכון, נכון. בעצם בכל המועד, ספירת העומר בכל המועד. נכון. אמת ויציב. ככה כן אפשר להמשיך להראות. כנראה שאנשים האלה אומרים, עומדים, עולי הרגל עומדים בהר הזיתים, ואנחנו עומדים בהר הצופים, אבל בעצם זה אותו שרשרת ערים. הר הצופים, הר הזיתים והר המשחה. גם הר הזיתים מכונה הר המשחה, על שם שמן המשחה. עוד פעם, הקישור עם הזיתים, שמן, שמן המשחה. אז אותם אנשים, אותם עולי הרגל שהגיעו לכאן, עברו דרך הנוף הזה. אנחנו ממש בתקופה המודרנית, באמת ברוך השם, ירושלים מאוחדת, וזכינו להגיע לכאן ולבקר בעיר הזו. דבר אחרון, לפני שנראה למטה, אנחנו נבקר במין מעין חממה כאן למטה, זה מין מבנה כזה שנקרא פרויקט סינון האפר מהר הבית. אני ארחיב על זה בכמה מילים, כי יש שם ארכיאולוג, מנהל המקום, שיגיד לנו ויספר לנו בדיוק, אבל הפרויקט הזה הוא פרויקט מאוד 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 מרשים. גם אני חוטא בזה. מה שקורה שם זה בעצם מין מעין אקומול לטרגדיה. טרגדיה שנעשתה בשנת 2000, יש לי כאן אולי עוד ציור. כולם מזהים את המקדש בימי הבית השני, מקדש הורדוס. בצד הזה בצד הזה, באזור הזה, היה מתחם שנקרא הסתיו המלכותי. הסתיו המלכותי הוא בעצם שוק, שוק מקורה, לא אזור דתי, גם גויים היו יכולים להיכנס לשם. מה שקרה באזור הזה, הורדוס בנה את המקדש, בנה פלטפורמה עצומה בשביל ליישר את השטח על כמרונות. כמרונות, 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 שבעצם עד היום המשטח שהר הבית עומד על אותם כמרונות עתיקים, וגם הכותל והכותל הדרומי, הכותל המערבי, הם גם חלק מקירות התמך. הכותל המערבי והכותל הדרומי. בשנת 2000, המוסלמים על הר הבית החליטו שהם רוצים לבנות מסגד גדול מתחת לאזור הזה. הנה, אני אחליף כאן את הציור. באזור מסגד אל-אקצא, והם פתחו פתח עצום באזור הזה. המקום הזה מכונה אורבות שלמה. אזור מזרחי זה? זה האזור הדרום-מזרחי, בדיוק. נבנה שם מסגד בשם אל מרואן. עכשיו מה שקורה, הם פשוט הגיעו מבולדוזרים, עם טרקטורים, בובקטים ועם דברים, ופשוט חפרו שם והרסו את הכמרונות. לא ארכיאולוגים ולא חוקרים ולא מישהו עדין הגיע לשם. הם פשוט תוך בארבעה ימים עשו שם הרס. כמרונות מהבית השני, סיפורים שסיפרו אותנו בבר אילן, שאחד איזה אחד שקצת יש לו ידע, עלה להר הבית, ראה שם עצים זרוקים, לקח חתיכה לאוניברסיטה, שלחו את זה פחמן 14, אוקיי, עצי ארז מבית ראשון. עד שהגיעו לשם, נעלמו, הכמרונות נמחקו. בהמשך אני אראה לכם שגם בכותל המזרחי יש ממש פאץ', יש חלק בחומה שנבנה מבלוקים, כי הם פשוט פרצו חור באזור הזה, בכותל המזרחי. הסיפור הוא נורא. 400 מסעיות של אפר הוצאו מתוך האזור הזה, מתוך הכמרונות האלה, נבנה שם המסגד, והאפר הזה נשפך באיזה אזור בנחל קדרון. פרופסור גבי ברקאי ראה את העוול הזה. באמת זה דבר שכואב לב, אם אתה אדם דתי, אם אתה אדם לא דתי, לא משנה, לכל אדם באשר הוא, שהיסטוריה חשובה לו, וארכיאולוגיה, והמסורת, והמורשת, הגיע לשם וראה את שפכי האפר האלה, ועשה פרויקט בשיתוף עם בר אילן, פרויקט צינון האפר. האפר הזה מגיע כאן למטה, לחממה, וזה אטרקציה. כל משפחה עם ילדים או לבד, קבוצות, מגיעות ומסננות את האפר, ומוצאים ממצאים. שהיו בהר הבית, שהיו כאן. אז מצאו שם ראשי חץ בבליים וחותמת של הכהן הגדול ודברים די מדהימים, מטבעות כמובן, דברים מודרניים, דברים עתיקים, באמת לאורך כל התקופות. הבעיה היא שמבחינה אקדמית אין בזה באמת ערך. אם אתה לא מוצא את המקום אינסיטו באתרו, אנשים יכולים להגיד שזה נשפך לשם, זה נפל לשם, זה הגיע לשם מכל הדרכים, זה לא, אין לזה באמת ערך.
אבל בשביל ליצור תמונה פחות או יותר על הר הבית, מה שקורה שם, פתחו כאן את הפרויקט למטה, אנחנו נבקר בו, ובעצם זה החפירה היחידה שיש לנו מהר הבית. זה האזור שאנחנו יכולים באמת לבדוק את הממצאים היחידים מהר הבית. הרי אין חפירות בהר הבית, ומעולם אף אחד לא חפר בהר הבית. להוציא כל מיני מקרים ככה ממש קטנים של חופרים בריטים. טוב, אז עד כאן. רגע, כן. מה קורה ברבות שלמה עכשיו? ברבות שלמה היום יש את המסגד הגדול ביותר במזרח התיכון, אל מרואן, יש שם מקום ל-5,000 איש. אפשר אולי להוסיף, אני חושב על המסגד, הקירות הפנימיים של המסגד הזה, אז הם ציפו אותו בשיש, בלוחות שיש. ועכשיו מאחר ולגשם אין, למים שיורדים על הר הבית, אין להם לאן ללכת, אז הם הולכים בקטע שבין הלוחות האלה לבין הקיר של הדרומי של הר הבית. ולכן אנחנו רואים בקטע ההוא, איפה שנמצא המסגד, שהאבן שם זז, אבל היו צריכים לשפץ שם משום ש... זה מה שנכון, אני אומר, מה שלך? מאיר? מאיר אמר דבר באמת ככה דברים עם טעם, שנראה את התוספת המאוחרת הזאת עם הבלוקים בלכותל, באמת בגלל הסיפור הזה של חדירת מים. הכותל המזרחי כמעט התמוטט להם, והם הביאו מהנדסים ממצרים שיעשו שם חיזוקים. באמת באמצע משהו עם בלוקים, באמת זה נראה... אבל איך הממשלה לא עצרה את ה... זה היה מין, זה היה מין דיל, אני אקרא לזה. זה היה אהוד ברק, אינתיפאדה השנייה, אינתיפאדת אל-אקצא, איך שמכנים אותה, מין לסגור איזה דיל כזה. אנחנו ניתן לכם כאן, אתם תיתנו לנו כאן, וניצור איזה משהו פוליטי פחות או יותר. טוב, אם אין עוד שאלות, אז חשלוק אחרון ונרד למטה. אהוד ברק היה ראש ממשלה אז? אהוד ברק היה ראש ממשלה אז? סליחה? אהוד ברק היה אז ראש ממשלה.